שלום חברים, אז הפעם נסביר איך באמת הגיוני להילחם בכתות ולהציל אנשים מנפילה לכתות. אם יש לך בן משפחה שאתה לא רוצה שהוא יגיע לתוך איזה כת, אתה רוצה להילחם, לעזור לאנשים שנמצאים בכת לצאת מהכת, מה אתה יכול לעשות כדי לוודא שאתה לא תיפול לאיזה כת? והדבר היותר מעניין הוא, מה אתה יכול לעשות כדי לגלות, אולי עכשיו אתה בתוך קאט, אולי עכשיו אתה בתוך קאט. אז מה הדרך להילחם בקטות? אז נסביר את הסיפור. קודם כל, מה זה קאט? קאט פירושו קבוצה. קבוצה של אנשים. יש בעולם הרבה מאוד קבוצות של אנשים, אבל כאשר מדברים על קטות, מלחמה בקטות, נפגעי קטות, כל שאר הברדק הזה של הקטות, מדברים בעצם על קבוצה של אנשים שיש להם איזה אג'נדה כלשהי, שהאג'נדה הזאת, התפיסת עולם שלהם פוגעת בסביבה בדרך כזו או אחרת, פוגעת בהם, פוגעת בקרובי משפחתם. יכולה להיות קאט שלא יהיה לה מנהיג. יכולה להיות קאט שאין לה מנהיג, שהמנהיג מת. שהחסידים מאמינים שהרבי שלהם חי וקיים, לדוגמה. יכולה, בדרך כלל רוב הקאטות יש להם איזה מנהיג, כי יש איזה מישהו שהמציא את האמונה שאנשים מאמינים בה. בכל מקרה, קטות זה קבוצות של אנשים שמאמינות באיזה דבר, והם מתחילים להשתעבד לזה, ובגלל זה הם מנתקים קשרים, יוצרים קשרים, ועוד כל מיני תופעות על קטות שלא ניכנס עכשיו לתופעות, ולא ניכנס להסברים מה זה קט, כי כרגע הנושא זה לא מה זה קט. בסוף תבינו מה זה קט, אבל כרגע זה לא הנושא. בכל מקרה, מה צריך לעשות כדי לוודא שאתה לא תיכנס לקט, כדי שאתה תהיה מסוגל לצאת מקט, כדי שאתה תעזור למישהו אחר לצאת מקט, כדי לוודא שאתה כרגע לא בקט, מה צריך לעשות? יש שני דברים שצריך לעשות במידה ובאמת רוצים להילחם בקטות, במידה ובאמת רוצים לעשות משהו נגד קטות. למרות שרוב הסיכויים שאחרי שאני אגיד את זה, אז תבינו למה אף אחד לא באמת יעשה את זה, אבל בואו נסביר את שני הדברים. אז בקיצור, שני דברים. דבר אחד, ללמד אנשים לחשוב חשיבה ביקורתית. דבר שני, ללמד אנשים להרגיש טוב לבד בלי להיות תלוי בדברים חיצוניים. שזה במקרה שני דברים ש... אני עושה אותה, מין אני גורו, אני מכתיר את עצמי לראש קאט, אבל זה לא באמת משנה עכשיו. בכל מקרה, שני דברים שצריך לעשות. אחד, עוד פעם, זה ללמוד חשיבה ביקורתית. מה זה אומר חשיבה ביקורתית? זה אומר, כל מידע שמעבירים לך אותו, תבדוק אותו, האם הוא נכון או לא נכון. מי אמר שהוא נכון? איך תדע שהוא נכון? כמה הוא נכון? האם הוא האמת? האם הוא כל האמת? האם הוא רק אך ורק האמת? מי אמר שהוא האמת? אולי ההפך הוא נכון? תקטוש את המידע הזה. שזה נקרא חשיבה ביקורתית, וגם לעצמך אל תאמין, גם תבקר את מה שאתה עצמך חושב. אז דבר אחד שצריך לעשות כדי להילחם בקטות, למגר את תופעת הקטות וכו' וכו' וכו', זה לפתח חשיבה ביקורתית. אם אתם רוצים שילד שלכם לא ייפול לקט, תלמדו אותו לחשוב בהיגיון, תלמדו אותו לפתח את השכל, תלמדו אותו להטיל ספק. יכול להיות שזה גם יגרום לו למרוד בכם, אבל תלמדו אותו לחשוב בהיגיון ולהטיל ספק וחשיבה ביקורתית. זה דבר אחד. דבר שני שצריך לעשות זה ללמד אנשים להרגיש טוב בלי להיות תלויים בדברים חיצוניים. שזה אומר שבן אדם יעריך את עצמו, יאהב את עצמו, לא יסנא את עצמו, לא יכעס על עצמו, יהיה לו טוב בחיים בלי להיות תלויים בדברים חיצוניים. ולמה זה שני הדברים היחידים בעולם שאין בלתם שיכולים לעזור לבן אדם להתמודד עם תופעת הקטות? למה? כי כל הקטות בעולם סובבות סביב שני הדברים האלה. אחד, יש שם איזה אידיאולוגיה או איזה רעיון שנראה שהוא נכון ברמה ההגיונית, ושתיים, הקט הזאת עושה טוב לאלה שמאמינים בה. היא נותנת להם משהו טוב, שהם לא יכולים את הטוב שהם מקבלים בקט להרגיש את זה בלי הקט. ואז הם מאמינים באיזה גורו, ואז הם מאמינים באיזה רבי, ואז הם מאמינים באיזה אלוהים, ואז הם מאמינים באיזה משה רבנו, ואז הם מאמינים במשיח, ואז הם מאמינים בראש ממשלה, ואז הם מאמינים באיזה משהו, ואז הם הופכים להיות קאט. ולמה? יש שתי סיבות. אחד, שאין להם חשיבה ביקורתית, שהם לא יודעים לבדוק את הדבר שהם חושבים אותו, הם לא יודעים לבדוק, זה נכון, זה לא נכון, זה כן נכון, מי אומר זה נכון, אולי זה לא נכון, זה צרה מספר אחת. בראש יש עשבים, אין שכל בראש, אין להם מספיק חשיבה ביקורתית, אז הם לא רואים שמרמים אותם. כי כל האנשים בעולם שנמצאים בקטות, כל האנשים בעולם לא יוצא מן הכלל, אף אחד מהם לא אומר,
אני מבין שמה שאומרים לי בקד זה שקר, זה טמטום, זה שיגעון, ואני עושה את זה כי בא לי. אף אחד לא אומר את זה. תמיד הם אומרים שיש בזה היגיון כלשהו. נכון שזה לא הגיוני, אבל הם מוצאים בזה היגיון, כי יש להם, אין להם חשיבה ביקורתית. עכשיו, אם היה להם מספיק שכל, היה להם הרבה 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 יותר קשה לשקר את עצמם, ואז במילה הם לא היו נופלים לקט הזאת ויוצאים מהקט הזאת. אני מסביר שוב. גם בן אדם שמשקר את עצמו ואומר, יש בקט היגיון, אם יהיה לו יותר שכל, יהיה לו יותר קשה לשקר את עצמו, הוא פחות ייפול לתוך הקט, כי גם האנשים שבתוך הקט הם עדיין מחפשים בזה היגיון. אף אחד לא נמצא בקט בלי שום היגיון. גם אנשים שמאמינים אפילו באלוהים, למרות שזה לא הגיוני, יש להם בזה היגיון. זה לא שזה... יש בזה היגיון כלשהו, ואין להם מספיק שכל לראות שזה לא הגיוני. וגם אנשים שלא מאמינים באלוהים, גם אלה ששייכים לקט של אלה שלא מאמינים באלוהים, גם הם אין להם מספיק שכל להבין שאולי יש אלוהים. וכמובן שכרגע זה לא הנושא. אז דבר אחד, ללמוד נושא של חשיבה ביקורתית. דבר שני, זה ללמוד להרגיש טוב בלי תנאים, לאהוב את עצמך בלי תנאים. אתה לא צריך שאהבו אותך מבחוץ, אתה לא צריך שאלוהים יאהב אותך, אתה לא צריך שהצדיקים יאהבו אותך, אתה לא צריך רוח הקודש, אתה לא צריך ניסים, אתה לא צריך את כל התסביכים האלה. כל הברדק הזה נובע שבן אדם לא טוב לו בחיים, הוא קם בבוקר, הוא לא יודע למה הוא חי, הוא לא יודע מה הוא רוצה מעצמו, הוא לא יודע מה הוא עושה פה בכדור הארץ, הוא רוצה כוחות על, הוא רוצה משהו בעל משמעות, ואז כל הברדק הזה הוא מוצא איזה מישהו יותר משוגע ממנו, שהם משגעים אחד את השני, הוא הופך להיות הגורו, הוא הופך להיות העבד, ומשרתים אחד את השני, ונהיה בלגן שלם, וככה נוצרת קאט כשיש אספסוף שמאמין באיזה גורו או מאמין באיזה אידיאל. אבל, ב-100% שבן אדם שיהיה לו טוב מתוכו, שהוא לא צריך הדברים חיצוניים כדי להרגיש טוב, שום קאט הוא לא ייפול אליה, ושום קאט לא תשתלות בו ולא כלום. אז מה אנחנו מבינים מזה? שאם אתה רוצה להוציא מישהו מתוך קאט, בוא נתחיל מזה אם אתה רוצה שמישהו לא ייפול לתוך קאט. אם אתה חושב שיש מישהו שיש לו נטייה לקטות, דבר ראשון, תלמד אותו חשיבה ביקורתית, להטיל ספק וכו' וכו', איך עושים את זה? נושא אחר. שתיים, תלמד אותו לאהוב את עצמו, להעריך את עצמו, וגם את זה צריך לדעת לעשות. לאהוב את עצמו בלי תנאים, לקבל את עצמו בלי תנאים. כי אם אתה תלמד אותו לאהוב את עצמו כי הוא טוב, לאהוב את עצמו כי הוא נחמד, זה נקרא לסנות את עצמו. אם אתה בא לילד שלך ואומר לו, אתה צריך לאהוב את עצמך כי אתה טוב, כי אנחנו אוהבים אותך, זה ללמד אותו לסנות את עצמו. כי הוא צריך ללמוד לאהוב את עצמו בלי תנאים, כי מתישהו, אם הוא אוהב את עצמו עם תנאים, אז מתישהו יסנה את עצמו. ואז יבוא איזה גורו שיציל אותו מעצמו, ואז הוא יתאהב בגורו, ואז הוא יתאהב ברעיון וכו' וכו'. לכן צריך ללמד את הבן אדם לאהוב את עצמו בלי תנאים. איך עושים את זה? זה נושא אחר. ברגע שהבן אדם כבר נמצא בתוך קאט ואנחנו רוצים להוציא אותו מהקאט, צריך לעבוד איתו על שני הדברים האלה, חשיבה לוגית ונושא של לאהוב את עצמו בלי תנאים. צריך לדעת איך עושים את זה, מה לעשות יותר, מה לעשות פחות, איך לעשות את זה בלי שהוא יתנגד לזה, אבל כרגע זה לא הנושא. אבל זה מה שצריך לעשות בגדול, לגרום לו להרגיש טוב, לבדוק מה הקאט נותנת לו ולתת לו את זה בלי הקאט, לתת לו שכל שהוא יבין שמרמים אותו. זה שני הדברים. עכשיו, מה אתה צריך לעשות אם אתה רוצה לוודא שאתה לא טיפול לתוך קאט? אחד, לפתח את השכל, ככל שיהיה לך יותר שכל, יש פחות סיכוי שירמו אותך. שתיים, ללמוד להרגיש טוב לבד, בלי להיות עליו בדברים חיצוניים, בלי תנאים, בלי כלום, בלי שום דבר. טוב לך עם עצמך, ב-100%, גם אם אלוהים יגיד לך, בוא תיכנס לגן עדן, אתה אומר לו, בשביל מה? טוב לי בגיהנום, עזוב אותי בשקט. לא צריך כלום, לא היה כלום, כי אין כלום, חברים. עכשיו, מה שאני מחדד ואומר, זה שמי שיעשה את שני הדברים האלה, שאמרתי, מי שיפתח את השכל שלו יותר ויותר, ויפתח חשיבה ביקורתית, ומי שחושב שכבר יש לו חשיבה ביקורתית, שישתמש בחשיבה ביקורתית, לבדוק את החשיבה הביקורתית של עצמו. שיבדוק, אולי, בערך אני יודע שיש לי חשיבה ביקורתית, אולי אין לי, אני מספיק ביקורתי, אולי אני לא ביקורתי, תבדוק בחשיבה הביקורתית של עצמך, את החשיבה הביקורתית של עצמך, אם אתה חושב שיש לך חשיבה ביקורתית. אז בקיצור, מי שיפתח את החשיבה הביקורתית שלו, שזה נקרא ללמוד להטיל ספק, ללמוד לפתח את השכל, ללמוד לחשוב בהיגיון, מי שיעשה את זה, וילמד להרגיש טוב לבד בלי תנאים, מציב לעצמו מטרה, אני עכשיו רוצה למצוא דרך לאהוב את עצמי בלי להיות עולה בדברים חיצוניים, ב-100% מהמקרים, ללא יוצא מן הכלל, הוא יגלה שהוא כרגע בתוך קאט. כי כל בני האדם בעולם נמצאים בתוך קאט, כולם בתוך קאט כזו או אחרת. אלא מה? שאם בן אדם אחד הולך ברחוב ואומר, אני מאמין שהתרנגולים הם הגזע העליון
ויש לו גם הוכחה. מה ההוכחה? ההוכחה שבקבלה יש דבר שנקרא כתר, ולאיזה בעל חיים יש כתר? לתרנגול, קרבולת, כתר, כתר, קרבולת. והוא מאמין שאנחנו צריכים להשתחוות לתרנגול, ויש לו עוד הוכחה, אני אביא את ההוכחה. ההוכחה היא שמי קם ראשון בבוקר? התרנגול. מי גורם לאנשים לקום בעולם? התרנגול. ביהדות יש ברכה לתרנגולים. מה אנחנו, מי מחפר על העוונות שלנו ביום כיפור? התרנגולים, עושים פידון כפרות עם תרנגולים, ותרנגולים גם כן מאכל מאוד נפוץ, ואסור גם לאכול תרנגולים, כי זה חלק מהאמונה, כי תרנגול זה חיה קדושה, ויש לה אמונה בתרנגולים. אז אם אחד עושה את זה ברחוב, והאמונה שלו שהוא כל בוקר צריך לקום ולהגיד, קו, קוריקו, קו, קוריקו, קו, קוריקו, זה 3 פעמים ביום. מה יגידו? זה משוגע, זה משוגע, משתגע. ואם יהיו 10 כאלה, מה יעשו? יגידו, זה בית משוגעים, זה בית משוגעים, בוא נשפז אותם בבית משוגעים. אם הם יאהבו סכנה לעצמו לחברה, נשפז אותם בבית משוגעים. אבל אם יהיו 100 אנשים כאלה, אז מה יגידו? יגידו, זה קאט, זה קאט של אנשים שמאמינים בקוקוריקו. אבל אם יהיו 1,000 אנשים כאלה, אז יגידו, זה קאט מאוד מאוד גדולה, זה סכנה לחברה. אבל אם יהיו 100,000 אנשים כאלה, במידה הם הצליחו להגיע מ-1 ל-100,000, מה יגידו? זה תנועה דתית, אנחנו צריכים לכבד אותם, לא לפגוע ברגשות הדתיים, תכבד את הערכים שלהם, למה אתה אוכל קוקוריקו, למה אתה אוכל תרנגול, ואסור לפגוע ברגשותיהם, למה? כי יש הרבה אנשים שמאמינים בקט הזאת. ואם כולם יאמינו בזה, אז זה יראה מאוד מאוד הגיוני. אז כל המשוגעים מסכימים על אותו דבר, אז כולם נמצאים בתוך אותה קאט. כל בני האדם בעולם משוגעים, אבל מאחר שאני חלק מבני האדם, אז אני לא רוצה שגדיר אותי כמשוגע, לכן אני לא אסביר במה כולם משוגעים. אבל כולם לא יוצאים מן הכלל משוגעים. כבר מה שאני אומר עכשיו מגדיר אותי כמשוגע, לא צריך להיסחף בזה יותר מדי. בכל מקרה שאני אומר חברים, ככל שבן אדם יותר יפתח את השכל שלו, והוא יותר ילמד להרגיש טוב לבד, הוא ב-100% יגלה שהוא בתוך קאט. ואחרי שהוא יגלה את זה, כמובן זה גם יוציא אותו מהקאט, כי יהיה לו יותר שכל, והוא ירגיש טוב לבד, אז הוא כבר לא תולי רגשית בקאט, ואז הוא יחזור לתוך בית המשוגעים, שזה כדור הארץ, וימשיך לשחק את המשחק עם המשוגעים. עכשיו, דבר נוסף שצריך לדעת זה, שללמוד חשיבה ביקורתית, וללמוד להרגיש טוב לבד, זה אותו דבר. למה זה אותו דבר? כי בלי שכל לא תוכל להרגיש טוב לבד, ובשביל להרגיש טוב לבד, אתה צריך שכל. ודבר אחד תלוי בשני. ולכן חברים, בסיכומו של דבר, מי שרוצה להילחם באמת בקטות, או מה שזה לא יהיה, זה שרק שני דברים בלבד. אחד, לעודד אנשים לחשיבה ביקורתית. 2, וללמד אותם, לבדוק, לחקור וזה, ורוב האוכלוסייה ורוב העם זה אנשים מטומטמים שאין עם מי לדבר. מצד שני, ללמד אנשים להרגיש טוב לבד. אבל, כמו שאמרתי בהתחלה, אף אחד לא יעשה את זה, למה? כי רוב האנשים, כאילו אף אחד כחברה, כארגון לא יעשה את זה, למה? כי רוב האנשים הם, או שאין להם שכל, או שהם חושבים שמה שאמרתי עכשיו זה בכלל רעיון מטורף, כי איך אפשר לבקש מבן אדם להרגיש טוב לבד ולהטיל ספק בכל דבר? מה זה? זה רעיונות משוגעים, רעיונות של כפירה בעיקר. ואם זה ארגונים של מוסדות, אז ברור שהם לא ירצו, כי כל ארגון או כל גוף רוצה לשלוט בך. ובשביל לשלוט בך הוא צריך שלא תהיה לך חשיבה ביקורתית, ושהטוב שלך יהיה תלוי בו. כי אם יהיה לך חשיבה ביקורתית והטוב שלך לא יהיה תלוי בו, אז איך הוא ישלוט בך? ולכן ארגונים ומוסדות ודתות וכתות וכל החברה שלנו, אף אחד לא ילמד אותך לחשיבה ביקורתית ולהרגיש טוב לבד. אפילו ההורים שלך, אפילו אתה בתור הורה, אתה עושה את אותה מניפולציות על הילדים שלך. אתה לא תרצה שהילדים שלך יותר מדי ישאלו אותך שאלות, כי אז הם הבינו מי אמר שמה שאתה אומר זה בכלל נכון. ומצד שני, אתה גם לא תרצה שהם לא יהיו תלויים בך, כי אם הם לא יהיו תלויים בך, הם ישלחו אותך לאלף הזזל. ולכן, גם הבן אדם כהורה אפילו, איך הוא שולט בילדים שלו? בשתי דרכים. אחד, אל תשאלו שאלות, אני מבין יותר, יש לי יותר ניסיון, אני לא אומר שזה לא בהכרח נכון, אבל זה השיטה, הטכניקה זה
אתה לא מבין הכל, אתה לא יודע הכל, אני יודע את זה ממך, אל תשאל, אתה שואל, למה אתה שואל, אתה שואל יותר מדי, אל תשאל, כשתתבגר תדע, כשתגדל תבין, זה שיטה אחת, שזה אומר לדכא את החשיבה הביקורתית. השיטה השנייה, זה לשלוט בילד. הטוב שלך, תלוי בי, לא תוכל, יבוא שוטר, לא תעשה את זה, תקבל סנקציה, לא זה, לא זה, וככה שולטים בילדים. וככה ההורים שלכם שולטים בכם, וככה אתם שולטים בילדים, וככה כולם שולטים בכולם, וככה זה עובד. אל תשאל שאלות ותקבל מזכורת. תהי יפה ותשתקי, תחייכי ותשתקי, תקבלי מזכורת וזהו. ככה עובד העולם חברים, אבל מי שרוצה להציל את עצמו, מי שרוצה להתפקח, להתעורר, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך לפתח את החשיבה, איך להטיל ספק, חשיבה ביקורתית, פיתוח החשיבה, לחשוב ביגון, לבדוק מה האמת, להטיל ספק, הטלת ספק, זה נושא אחד. שתיים, איך להרגיש טוב לבד, איך לא להיות תלוי בדברים, איך לא להיות תלוי רגשית. ושלוש, לכתוב כתות, נפגעי כתות, טיפול בנפגעי כתות, יציאה מכתות, לשכנע מישהו לעזוב כת, איך עובד כתות, כל מה שעולה בדעתכם. אפשר לחפש באתר ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.